יופי הוא כללה, חשבה פסיכה, כשהביטה מעבר לקצה הצוק במקום בו ננטשה על ידי אביה. היא נולדה כה מושלמת מבחינה פיזית שסגדו לה כהתגלמות החדשה של ונוס, אלת האהבה. אבל מהווים אנושיים אמיתיים נרתעו מלהתקרב אליה. כשאביה ביקש הנחיות מהאורקל של אפולו, אל האור, ההיגיון והנבואה, נאמר לו לנטוש את ביתו על צוק סלעי, שם היא תנסה לנבל פראי דמוי נחש מחונף. לבדה על הצוק, פסיכה הרגישה את זפיר הרוח המערבית מרימה אותה בעדינות באוויר. היא הורידה אותה מול ארמון. את בבית. היא שמעה קול בלתי נראה אומר, בעלך מחכה לך בחדר השינה, אם תעזי לפגוש אותו. אני אמיצה מספיק, אמרה פסיכה לעצמה. חדר השינה היה חשוך מדי, כך שהיא לא ראתה את בעלה, אבל הוא לא הרגיש לנחשי בכלל. אורו היה רך, וקולו והתנהגותו היו עדינים. היא שאלה אותו מי הוא, אבל הוא אמר לה שזו השאלה היחידה עליה לעולם לא יוכל לענות. אם היא אוהבת אותו, היא לא תצטרך לדעת. הביקורים שלו המשיכו לילה אחר לילה, ובמהרה פסיכה נכנסה להיריון. היא הייתה מאושרת, אבל גם בקונפליקט. איך תוכל לגדל את התינוק עם איש שהיא מעולם לא ראתה? באותו לילה, פסיכה ניגשה לבעלה ישן כשהיא מחזיקה מנורה. מה שהיא גילתה היה האל קופידון, ששלח אלים ואנשים בהרגע זה אל זה, בעזרת חיציו אחדים. פסיכה הפילה את המנורה ושרפה את קופידון עם שמן חם. הוא אמר שהוא היה מאוהב בפסיכה מאז שאימו הקנאית ונוס ביקשה ממנו לבייש את האישה הצעירה בדקירתה עם חץ. אבל כשנלכד ביופייה של פסיכה, קופידון השתמש בחץ על עצמו. הוא לא האמין עם זאת שאלים ואנשים יכולים לאהוב כשווים. עכשיו, כשהיא ידעה את זהותו האמיתית, התקוות שלהם לאושר התנפצו. אז הוא עף לו. פסיכה נשארה מיואשת עד שהקול הבלתי נראה חזר, ואמר לה שזה כן אפשרי, שהיא וקופידון יאהבו זה את זה כשווים. בתחושה מעודדת היא יצאה למצוא אותו, אבל וינוס ירתה אותה ואמרה שהיא וקופידון יוכלו להתחתן רק אם היא תשלים סדרה של משימות בלתי אפשריות. ראשית, נאמר לפסיכה למיין ערימה ענקית של זרעים בלילה אחד. ממש כשהיא איבדה כל תקווה, מושבת נמלים רחמה עליה ועזרה לה בעבודתה. כשעברה בהצלחה את המבחן הראשון, פסיכה הייתה צריכה להביא לוונוס את הצמר של כבשת הזהב, שהייתה ידועה בביטור הרפתקנים משוטטים. אבל אל נהר הראה לה איך לאסוף את צמר הכבשה שנתפס בקוצים, והיא הצליחה. לבסוף, פסיכה ירדה אל העולם התחתון ושכנעה את פרוסרפינה, מלכת המתים, לשים טיפה מהיופי שלה בקופסה עבור וינוס. שוב, הקול הבלתי נראה בא לעזרתה של פסיכה. הוא אמר לה להביא עוגות שעורה לסרברוס, כלב השמירה של השאול. ומטבעות כדי לשלם לאיש על הסירה, חרון, שיעביר אותה את הנהר סטיקס. כשהושלמה משימתה השלישית והאחרונה, חזרה פסיכה לארץ החיים. ממש מחוץ לארמונה של ונוס, היא פתחה את קופסת היופי של פרוסרפינה, בתקווה לשמור קצת לעצמה. אבל הקופסה הייתה מלאה בשינה, לא יופי, ופסיכה התמוטטה על הדרך. קופידון, שכבר התאושש מפצעיו, עף לקלתו הישנה. הוא אמר לה שהוא טעה והיה טיפש. חוסר הפחד שלה מול הבלתי נודע הוכיח שהיא יותר משווה לו. קופידון נתן לפסיכה אמברוזיה, נקטר האלים, והעניק לה חיי נצח. מעט לאחר מכן, פסיכה ילדה את ביתם. הם קראו לה עונג, ועונג, קופידון ופסיכה, שמשמעות שמה הוא נשמה,
עסוקים מאז בלסבך את חיי האהבה של אנשים. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הירשמו וישארו סקרנים.